הדלת לא תהיה. היי, ואיזה כיף שהצטרפתם לעוד ולוג. אז היום זה הרגע. זה הרגע, הנה בשעה. נראה לי שהרבה מכם תהיו מאושרים מזה. אני לא חשבתי שהרגע הזה יגיע, אבל מה לעשות? אני צריכה היום להיפרד ממשהו מאוד בולט בוולוגים שלי. משהו שאי אפשר לפספס. אז האמת שמי שעוקב אחריי בסטורי באינסטגרם, אז הוא כבר ראה על מה מדובר. מוזמנים לעקוב למי שרוצה. כמו תמיד מקדמת את עצמי, כי אם אני לא אקדם את עצמי, אז מי יקדם אותי? אם אין אני לי מי לי, מתי כבר תעני לי? זה לא היה עם ני לי, אני לא זוכרת את המילים. בקיצור, די. עשיתי לכם סטוריז, מה זה מצחיקים על כל העניין הזה. אפילו שאמרתי לכם את זה בהיילייט, אז גם אם אתם לא עוקבים, לכו תראו את ההיילייט של זה, זה פיפי בתחתונים, בעיניי לפחות, כאילו, אתם יודעים, ההומור שלי הוא לא הומור שכולם מתחברים אליו, אבל בסדר. אם הצלחתם לנחש על מה אני מדברת עוד לפני שאמרתי מה זה, תכתבו בתגובות ממה אני נפרדת היום, נראה מי מבין את הראש שלי. אתם רואים את הדבר הזה שיקר לליבי? אתם מבינים מה הבעיה בו? נקראה לו הרצועה. עכשיו, אני כן יכולה להדביק את זה, אני כן יכולה פשוט לתלוש את זה מהמקום ולהמשיך להיות עם הקוקס, אבל אני הרבה יותר אוהבת כשזה ככה. אני פחות אוהבת כשזה ככה. השני לעומת זאת החזיק ממש יפה, אבל זה עזב את הצ'אט. הוא לא רוצה להיות חבר שלי יותר. אז ביי סיסטר. זה מצחיק אותי שאני עושה מזה ביג דיל, אבל מי שצופה בוולוגים שלי עוד מההתחלה, אתם יודעים מה? בערוץ הראשי שלי עוד מההתחלה, אז יודע כמה זמן זה היה איתי. יש לי את זה כל כך הרבה שנים, אז הגיע הזמן להיפרד מן. וואי, מלא מכם אמרתם לי, מיכל, תפסיקי לנעול קרוקס. עכשיו תקשיבו, אני מבינה למה אתם מתכוונים. מצד שני, זה נוח לי, אני אוהבת את זה, ולא אכפת לי כאילו מה אנשים חושבים על זה. וואי, ומלא אנשים אמרו לי שהקרוקס האדומות הפכו להיות הסימן זיהוי שלי. בכל מקרה, אתם לא הולכים לראות את זה יותר בסרטונים, או בוולוגים, או בוואטאבר. תגידו לי אם אתם כמוני בקטע הזה, שאתם מעדיפים נוחות על יופי. אני מעדיפה ללבוש את הבגד הכי מכוער בעולם, אבל שזה יהיה לי נוח ברמות, מאשר ללבוש בגד שהוא יהיה הכי יפה בעולם, אבל הוא יהיה לי הכי לא נוח בעולם. שכל אחד ילבש וינעל מה שבא לו, ודי, בוא לא נשפוט אחד את השני על מה שאנחנו לובשים. אם היא רוצה לנעול כפכפים לחתונה, שתינעל. האמת, אני לא נפגעת כשיורדים עליי בקטע הזה, אבל באמת חשוב לי להעביר את המסר של תלבשו מה שאתם רוצים, מה שנוח לכם, מה שבעיניכם יפה. Live your life. זה מה שאני לובשת בבית, וזה מה שאני נועלת, וכאילו זאת אני, ואני יודעת שזה נשמע קיצ'י ברמות, אבל תהיו אתם. וואי, איזה, וואי, הכי קיצ'י שלי אי פעם. אני מרגישה כמו השחקנים הראשיים בסרטים, שכזה, שכל אחד יהיה מישהו, אל תתנו לאף אחד להוריד אתכם. וואי, זה היה אחד הקרינג'ים. בכל מקרה, אני כן הולכת לנעול קרוקס אחרות. אז בסטוריז שהעליתי לאינסטגרם שלי, אז סתם כזה תייגתי את קרוקס כזה לראות מה הם יגיבו על זה. והם ראו את הסטוריז שלי והם הציעו לשלוח לי קרוקס חדשות. אמרתי כאילו, בטח, לא מתנגדת. זה לא פרסומת או משהו כזה, הלוואי. חלום שלי שהם ירצו לעשות איתי קמפיין, אבל זה לא יקרה. אז בחרתי שתי זוגות של נעליים. כמו שאתם יודעים, לי אין בעיה לצאת עם קרוקס מהבית. אני לא מתביישת בזה. אבל אמרתי, בוא נלך הפעם על צבעים קצת יותר בסיסיים, שיתאימו לי לכל בגד. זה הכי בייסיק בעולם, זה פשוט הקלאסי שלהם. בדיוק כזה, רק בשחור. יואו, הרגשה של קרוקס חדשות. זה מה זה כיף. בכללי אני אוהבת הרגשה של נעליים חדשות. והזוג השני זה יותר חגיגי. ראיתי שזה נהיה ממש טרנדי, פתאום מלא אנשים נועלים את הסגנון הזה. כשאני הייתי ילדה קטנה זה היה טרנדי, הנעלי פלטפורמה, שזה כאילו עם הגבעה כזאת, סוג של עקבים, אבל לא באמת. בקיצור, לקחתי את זה בלבן. וואי, אני הרבה יותר אוהבת את איך שזה נראה. נכון שהמידת נעליים שלי ממש קטנה? אני מידה 36. מה המידה שלכם בנעליים? אני מרגישה טיפה יותר גבוהה. טוב, אז מה עכשיו בוולוגים אתם הולכים לראות אותי או עם הקרוקס הלבנות או עם השחורות? תגידו לי מה אתם יותר אהבתם, את הישנות שלי או את החדשות? אני הרבה יותר אוהבת את החדשות כי זה באמת יתאים לי להכל. לארוחת צהריים בא לי לנסות את הטופוקי הקוריאני הזה. זה פשוט יטריות אורז שהן מאוד עבות ו
קטנות. יצא לי בעבר לטעום פשוט מחברה אחרת. ניסיתי להשיג את הטופוקי הלא חריף, אבל כמובן על המזל שלי נגמר מהמלאי הלא חריף ונשאר רק החריף אש, כל הנחס מה שנקרא, אבל לא נורא, אני כבר רגילה לאכול חריף עם כל הסרטונים ביוטיוב. זה מגיע עם יטריות אורז והרוטב החריף. וואי, באמת שהחלום שלי זה לטוס לקוריאה. אני רואה מלא מוקבנגים ביוטיוב. זה נראה שיש להם גם מקומות מאוד יפים וגם BTS וגם מאכלים שווים. Do not eat. כנראה שזה אמור לשמור על האריזה או משהו כזה. אני פשוט אשפוך הכל האריזה. אני לוקחת את הרוטב. שופכת עם מלא. וואלה, יש איזה ריח של טרייקי עכשיו שחושבים על זה. אני אוסיף מים חמים. רשום בהוראות שאני צריכה לחמם את זה במיקרוגל. לשים את זה לשתי דקות. אוקיי, זה... אומייגאד! באתי להגיד שזה מוכן, כמו שאתם רואים, קצת לכלך. אני חייבת לנקות את הבלגן. טוב, זה מוכן. יאללה, מבחן הטעימה. אני רואה שזה טיפה רך. ככה זה נראה כשזה מוכן. זה חריף, אבל זה לא חריף כזה שאני סובלת ממנו. זה כמו מסטיק כזה, כמו טופי. וואו, זה לא חריף כזה. זה חריף ממש סביל. וואי, זה ההפך הגמור מהטופוקי הקודם שאכלתי, שסבלתי ממנו אם אני זוכרת נכון. עדכון, יש לי קצת בעות, אבל אני עדיין שורדת. הרוטב כן חריף עם הזמן. אני אשים על זה קטשופ. עכשיו אנחנו מדברים. ניקיטה חזר מהעבודה, והוא עכשיו יעזור לי להוריד את עצמות. וואי, ממש קשה לי עם הציפורניים, לפרום את עצמות. איך אנשים מסתדרים עם ציפורניים? אני לא מבינה. בכל מקרה, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, אז אתם מוזמנים להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון כדי לקבל התראה כל פעם כשעולה. ולוג חדש. אני אשמח שתפרגנו בלייק. זה עוזר לקדם את הסרטון. נכון. וגם אם תגיבו, זה עוזר לקדם את הסרטון. אז אם אתם רוצים לתמוך ולעזור, אז תגיבו מה שבא לכם, לא יודע, תגיבו טלטלים, כי זה מה שהולך להיות עוד שנייה. וואי, מלא אנשים שאלו אותי אם זה השיער האמיתי שלי, הכתום. כאילו, שאלו אותי אם צבעתי את השיער לכתום. רואים שזה לא אמיתי. שמת לב שכל פעם שעשיתי צמות אתה פרמת לי? אתה אוהב לעשות את זה או ש... זה סבבה, זה לא, בואי נגיד שאני לא חולם על זה. לא לגעת. טוב. כן, המפקד. היי, יא. מה, יואו, איזה שתלטן. נגעתי, נגעתי, נגעתי. תקשיבי, גברת מיכל, אנחנו מתארגנים לגן, ואם אנחנו מאחרים, את יודעת מה קורה. יותר לך שיהיה לנו ילדים כאלה. וואי, לא נוח לי, את הסרוקת. ברור שיהיה. לא בא לי ללכת לגן. תפסיקי לגעת בשיער, את מפריעה לי. טוב, בסדר. אתה חושב שיפה לי טלטלים? כן, חמוד לך. אתה אמור להגיד, יפה לך כל דבר. טאמבנייל, 3-4 ו... טוב, נראה לי זהו. טוב, הילוך מהיר, 3-4 ו... מהיר, תעשה את זה מהיר. תאר לך שיכולת לעשות הכל מהר. כאילו שהיה לך כוח חל שיכולת לעשות הכל מהר. מה, כמו... פלאש? כן, ככה. או, אתה יודע מה? שאתה יכול... כל דבר שבא לך בחיים, אתה יכול להעביר אותו בהילוך מהיר. נגיד כזה, יו, אין לי כוח למבחן הזה, בום, הילוך מהיר. כשאני ניגש למבחן תמיד גם ככה מדליקים הילוך מהיר, אני לא מספיק כלום. בקטע שאתה רוצה להיות אחרי החוויה. אני אישית מעדיפה שלא, כי זה מאבד את כל החוויה, גם אם זה חוויה רעה וגם אם זה טובה, אתה מאבד פה את הרגע. אתה, גם אתה מאבד זמן מהחיים, וגם אתה מאבד את הלקח שתלמד, את מה שתעבור, גם אם זה משהו חיובי וגם אם זה שלילי, ככה החיים שלך ירוצו נורא מהר, ואתה לא באמת תחווה אותם. אם היו שואלים אותי, רוצה את הכוח חל הזה? הייתי אומרת, ממש לא. איזה כוח חל היית רוצה? חיים נצחיים, לנצח. ואז הוא יישאר בלעדיי ויהנה לו. יזכור, פעם, לפני 1,000 שנים, יצאתי עם מישהי שקראו לה מיכל מצור. אין דבר יותר חשוב מחיים. איזה כוח חל הייתם רוצים? אתה מודע לזה שתצטרך להיפרד ממלא אנשים, כי אתה תהיה היחיד שתהיה עם
חיי נצח. במילים אחרות, ניקיטה רוצה להיות הרפד. לא, לא הרפד, זה כל הקטע. לא רוצה להיות הרפד, מה הקשר? כי יש להם חיי נצח. כן, חיי נצח יש גם למדוזות, אני לא רוצה להיות מדוזה. וואי, בא לי להיות מדוזה. בא לי כזה לשחות בים, כי אני גם לא יודעת לשחות, אז כאילו. אז את רוצה להיות אקוואמן. כן. רק אקוואגל. כן. זה ההר סטייל שלי. הוא המעצב שיער שלי, וכמו שאתם רואים, הוא עושה לי תסרוקות. רגע. אוקיי. לא לזוז. אוקיי. זה מה שאומרים לך במספרה? לא, מה פתאום? נסתפר אצל מי שקוראים לו אלנה. היי אלנה, מה קורה? הם מוסרים לך דש. היא לא צופה. חבל שאת לא צופה. מאמי, תחזיקי מעמד, כאב זה יופי, יופי זה כאב. אוקיי, יופי זה כאב. אתמול היה אצלי ג'ורג' קלוני. באמת? אמרתי לו, תשמע, מה אתה עושה פה בישראל? אתה לא בארצות הברית? הוא אמר לי, I don't understand. אמרתי לו, מי זה understand? מה? לא הבנתי את הבדיחה. אוקיי, לא צריך לרדת עליי על הבדיחה הזאת, רק רציתי לשעשע אותך טיפה. איך התגעגעתי לטלטלים שלי. זה השיער הטבעי שלי, חברים. ממש לא פייק. תודה על ההרסטייל שלי. ראיתם כמה פעמים היא העיפה לי עם השיער? פפו. סליחה. אין, רק מרביצים לי בבית הזה. אני הולך, זהו, ביי. לא, אל תלך. תחזור, מה אני אעשה בלעדיך? רואים אותי עדיין? כן. אתם קולטים שכל זה היה לי על השיער? זמן לסרק את הטלטלים. אני חייבת להגיד שאני הרבה יותר אוהבת את הטלטלים כשיש להם נפח. כאילו, כשזה ככה אני הרבה יותר אוהבת את זה. וואי, בטח עכשיו כל המטולטלים צורכים עליי דרך המסך. לא, מה את עושה? תפסיקי! עד כמה אני לא דומה לעצמי עם הטלטלים. וואי, למי אני דומה עם הטלטלים? יו, זה כזה פופי לגעת בזה עכשיו. זה נעים ורך. אין, כל פעם שאני עושה את זה, אני מתלהבת מחדש, אני מתנצלת, זה בטח כבר נמאס. ייי. טוב, הדבר הבא שבא לי לנסות, פרי דרקון, או ראיתי גם קוראים לזה פיטאיה. ממה שהבנתי, יש לזה שני צבעים, או צבע לבן, או צבע ורוד. את הוורוד טעמתי ואין לזה טעם. כן, טעמתי אחד שבלי טעם. כן, זה מה שאמרתי. הנה, גם ניקיטה אומר שלפרי הזה אין טעם. אולי זה רק אנחנו. אופה, יצא לנו ורוד. בוורוד זה זה בלי הטעם. יכול להיות שגם הלבן, אני לא יודעת. נראה לי זה הפרי הכי יפה שקיים. בוא נגיד, יש לו רק יופי, אין לו אופי. לחיים. וואו, ממש יש לזה טעם. באמת? כן, זה מתוק. אני חושבת שעד היום אכלתי פשוט כאלה שלא היו מספיק טריים. זה ממש בשל. זה מאוד פרשי כזה, זה מתוק אבל לא יותר מדי. נכון? מזכיר קיווי. נכון, זה מזכיר קיווי! המרקם מזכיר קיווי. כן, מרקם אחד לאחד, הגרעינים, המרקם עצמו כן. וואלה, אש על הגולש. שמתי לב שכל הוולוג הזה אני רק מנסה דברים, כל מיני מאכלים. זה הדבר האחרון שאני אנסה להיום, פטריות שינוקי. אם יש לכם מתכונים למה עושים עם הפטריות האלו, תכתבו לי, אולי פעם הבאה אני אעשה מתכון עם זה. בחיים לא נתקלתי בפטריה כזאת, אבל מעניין מה הטעם של זה. אני ממש אוהבת פטריות מטוגנות. פטריות זה החיים. ניקיטה שונא פטריות, אז יותר פטריות לי. אתם כמוני או כמו ניקיטה? וואי וואי, יש לזה ריח מחשגז. בתיאבון. וואו, יש לזה טעם של בצק סופגניה. וגם טיפה פטריה. אבל זה טעים. איזה טעם מוזר? וואי, זה ממש כמו בטק. אני מרגישה כאילו אכלתי עכשיו סופגניה, רק בלי ריבה. טוב, אז אני עכשיו חפפתי את השיער. זהו, אין יותר טלטלים, איזה בסה. בכל מקרה, אני עכשיו אלך לישון, אני מאחלת לכם לילה טוב או בוקר טוב, לא יודעת באיזה שעה אתם רואים את זה. ואל תשכחו לחייך, אוהבת מלא מלא. ביי יוש.